שלום, קוראים לי ניב נחליאלי, ואני הולך לדבר איתכם היום על אה, ניהול ספורט, אה, למה זה כל כך מאתגר ניהול ספורט, אפילו יותר מניהול של עסק רגיל, ולמה זה כל כך חשוב בישראל. אז אה, נתחיל דווקא בהייטק. ניקח אה, חברה, חברת אה, תוכנה, חומרה בהייטק, שרוצה לפתח מוצר. כמה זמן לוקח לפתח מוצר עבור חברה הזאת? אז זה מאוד תלוי כמובן במורכבות המוצר, זה מאוד תלוי בהיקף המשאבים שעובדים לרשותה. אבל זה סדר גודל של שנה, שנתיים, פלוס מינוס. עכשיו ניקח מועדון ספורט. מועדון ספורט שרוצה לפתח מוצר. מה זה המוצר שלו? על מה אנחנו מדברים? אז סליחה על ההגבלה הקרה הזאתי, אבל מועדון ספורט שרוצה לפתח מוצר, אנחנו בעצם מדברים על ספורטאי. ספורטאי זה המוצר שהוא רוצה לפתח. כמה זמן לוקח לפתח את אותו מוצר, את אותו ספורטאי? כשמדברים עם בעלי מקצוע, עם מומחים, הם אומרים סדר גודל של עשר שנים וצפונה. כלומר, ההבדל הזה בין שנתיים, פלוס מינוס כמובן, לעשר שנים, זה הבדל מאוד גדול, וזה אומר שאנחנו בעצם מדברים כאן על ניהול של תהליכים ארוכי טווח. זה הסיפור המרכזי, זה לא שנתיים, אלא לוקח קצת יותר. ולכן כשאנחנו מנסים להבין על הפערים בינינו לבין העולם, למה בספורט שלנו לעומת הספורט בעולם יש את הפערים האלה, חלק מזה נעוץ בזה שמדובר כאן בניהול של תהליכים ארוכי טווח. ואצלנו בישראל אנחנו יודעים שקשה לנו עם תהליכים ארוכי טווח, לא רק בספורט. גם במערכות החינוך שנדרשים לזה וגם בתשתיות פיזיות כמו תשתיות תחבורתיות שאנחנו מתקשים לתכנן רחוק וליישם את זה. מצד שני אפשר למצוא דוגמאות אחרות בישראל, חברות שמצליחות ברמה העולמית כמו צ'ק פוינט, אמדוקס וגם לא רק בהייטק, החל מחיל האוויר הישראלי, נטפים וגם בספורט, יש את הג'ודו שאנחנו מראים שלאורך זמן אנחנו כן מצליחים לייצר ספורטאים ברמה uh, העולמית. אז מה יש שם בניהול של תהליך ארוך טווח? מה יש בתוך העשר שנים האלה? לוקח כל כך הרבה זמן לפתח את, את הספורטאים. בואו ניקח לדוגמה את הגלישת רוח. בגלישת רוח, כדי שהגולש יגיע לרמות הגבוהות ביותר, הוא צריך לדעת לגלוש היטב גם ברוח חלשה, גם ברוח חזקה, עניינים של זרמים, הוא צריך את, את המכלול. בעצם הוא צריך לפתח יכולות ורסטיליות, כדי שביכולות האלה הוא יצליח במציאות שהיא משתנה. אם ניקח את משחקי הכדור, אנחנו יכולים לראות שם בחמש, שש שנים האחרונות דרמה של ממש. בעצם במשחקי הכדור, המשחק הפך להיות הרבה יותר דינמי, וגם אנחנו רואים בקבוצות מובילות בעולם שהשחקן משנה את העמדה שלו תוך כדי משחק. כל הקבוצה משנה את המערך שלה תוך כדי אה, המשחק, אוקיי? Uh, זה לא רק בכדורגל, גם בכדורסל, אנחנו בטח uh, ב-NBA, אנחנו רואים כבר את הגבוהים שלא רק צריכים לדעת לתפקד היטב מתחת לסל, אלא גם נדרשים לאחוזים גבוהים של כליאה uh, מקו השלוש. כנ"ל גם בכדורעף, זה כבר לא המגיש, אלא גם המגיש צריך לבוא לדעת ולהנחית. בעצם זה די דומה, התחלתי, דיברתי על הייטק, זה די דומה במה שקורה היום בצוותים, שהם צוותים משתנים ואג'ילים בהייטק. המפתח, צריך לדעת להתמודד בסביבות פיתוח שונות, הוא צריך לשלוט במגוון של שפות, זה לא אותו הדבר. וגם הוא נמצא בצוות שהוא רב תרבותי, הוא יכול להיות ישראלי, בצוות אוקראיני, הודו, אנשים מהודו וכן הלאה. ככה זה גם בספורט, קחו לדוגמה רוכב אופניים, ואנחנו מדברים על הרמות הגבוהות ביותר, הוא נמצא בצוותים שהם רב תרבותיים, והוא צריך להידרש לדעת איך לתפקד היטב בצוותים רב תרבותיים, רב לאומיים, עם מגוון של, עם מגוון של שפות. מה זה אומר ברמת הפרקטיקה? זה אומר ששוער לדוגמה, אנחנו צריכים לבוא ולתת לו להתנסות גם בתפקיד אחר, מחוץ לשער, שיהיה בלם, שיראה דרך זווית ירייה של הבלם את התפתחות המשחק, שירגיש מה זה אומר שוער שנוסך בחוליית ההגנה את הביטחון, הוא צריך להתנסות בזה. עכשיו, כמובן שהאחראי הישיר של זה זה המאמן, המאמן צריך בעצם לספק לשחקן את מגוון ההתנסויות, אבל המאמן נמצא שנה, שנתיים, ואנחנו מדברים על תהליך ארוך טווח, נכון? אמרנו, של עשר שנים ומעלה. ולכן הפונקציה שצריכה לנהל את כל תהליך, תהליך ארוך הטווח הזה, זה פונקציה שנקראת מנהל מקצועי. המנהל המקצועי צריך לראות ולוודא שאותו הספורטאי הצעיר מתנסה במספר עמדות, בדוגמה שנתתי לפני כן, והמנהל המקצועי צריך לנהל את אותו תהליך ארוך טווח. זה אומר שאנחנו צריכים להבין שאם אנחנו מדברים על ניהול תהליכים ארוכי טווח, מנהל מקצועי זו פונקציה מאוד חשובה שאנחנו צריכים להשקיע בהכשרה שלה. אבל זה לא רק עניין של עמדות שהשחקן צריך או הספורטאי צריך להימצא בהן. בעצם כשאנחנו מדברים על פיתוח ארוך טווח, אנחנו מדברים על פיתוח שהוא רב-ממדי. ספורטאי ברמות הגבוהות צריך להצטיין מבחינה פיזית, הבנה טקטית, יכולות בין אישיות, חוסן נפשי, יכולת לקבל החלטות במהירות, הוא צריך את כל רוחב היריעה. כדי שזה יקרה, מאחורי הקלעים יש מומחים, כל מומחה בת, ב, בתחומו, החל ממאמן הכושר, אנליסט, פסיכולוג של הספורט, תזונאי, מערך רפואי, וכל הדבר הזה, כל המומחים האלה צריכים לתפקד ביחד. זה כבר לא מאמן שאחראי על ניהול של צוות השחקנים, אלא צריך כאן לנהל מערך של מומחים, וזה עסק לא פשוט, עסק מאתגר, שצריך לדעת איך לעשות אותו נכון. היבט נוסף הוא היבט שבכלל קשור לעולם תוכן אחר, וזה ניהול הרגש. זה נכון, מנהל בחברה עסקית נדרש לתוצאות רבעוניות, הוא <coughs> צריך במשולש הזה לגרום לסביבות רצון של הלקוחות, של העובדים, של בעלי המניות, ויש כאן לחץ מאוד גדול לעמוד ביעדים שהוא הציב לעצמו, היעדים העסקיים. מצד שני, קשה להשוות את זה לרמת הלחץ והעומס הרגשי שיש אצל מנהל ספורט. אצל מנהל ספורט אין לקוחות. יש אוהדים, האוהדים לא רואים את עצמם כלכוחות, הם שותפים אמיתיים. מצד אחד צריך לבוא ולחבק אותם ולשתף אותם, ומצד שני, להציב להם גבולות, זה לא פשוט. הספורט במהות שלו, זה תחרות, זה אגו, זה הרבה מאוד אמוציות שצריך לנהל אותם, וצריך בשלות ובגרות כדי שמנהל ספורט יצליח בתפקיד שלו. היא צריכה להתקיים גם בארגונים עסקיים, אבל היא מקבלת משנה תוקף בספורט. אז מה עושים? הרבה באים ואומרים, צריך פשוט יותר כסף בספורט. עכשיו, יש כסף בספורט, חסר כסף בספורט וצריך יותר כסף בספורט. זה נושא להרצאה בפני עצמה ולכן אני לא אגע בזה. הטענה שלי, שלא רק שחסר כסף בספורט, אנחנו צריכים לדעת לנהל יותר טוב את המשאבים האלה, את הכסף שעומד לרשתנו. מה זה אומר? יצא לי אה, להתנסות בחוויה מאוד מעניינת, במועדון מוביל אה, בתחומו, בכדורגל, בעולם, אה, ושם יצאתי עם תובנה אחת מאוד מאוד אה, מרכזית, והתובנה היא שאין טריקים ואין קסמים. בסופו של דבר צריך לדעת להציב יעדים, כולל יעדי התפתחות אישית לשחקן, לעשות עליהם בקרה, לנהל תהליך הערכה, כמו שאנחנו מכירים אותו בצבא או בארגונים גדולים אחרים, פשוט צריך לעבוד בזה בצורה שיטתית, נכון, זה סיזיפי, אבל השיטתיות והעקביות היא המפתח להצלחה. זה לא עניין של כסף, זה עניין של מתודה ולקחת את, את עצמנו ברצינות. זה הסיפור המרכזי. הנקודה השנייה זה התאמה לישראל. אנחנו צריכים לעשות אישור קו ולהתאים את עצמנו לעולם. אבל לעולם לא נהיה שיטתיים כמו אה, הגרמנים ומתודיים כמו האמריקאים. לכן, בנוסף לזה שאנחנו צריכים לעשות את קפיצת המדרגה ולהתחיל לעבוד בצורה יותר שיטתית ויותר עקבית, אנחנו גם צריכים לשאול את עצמנו איך אנחנו מתאימים למה שמתאים לנו. מה הפרופיל של הספורטאי המצטיין שאנחנו רוצים אה, אה, לייצר? אה, אפשר להיעזר במודלים של היחידות הקרביות. אם זה הסכין בין השיניים, אחוות הלוחמים והחוצפה הישראלית הזאת. אפשר גם להגדיר אה, פרופיל אחר, אבל צריך לבוא ולהגדיר את זה. וברגע שהגדרנו את הפרופיל הזה, ככה אנחנו צריכים לאתר את הילדים שלנו. זה לא בהכרח מי שמקפיץ הכי טוב אה, על הרגל, אלא מי שעונה על הפרופיל הזה. נאתר אותו, נכשיר אותו בהתאם, עד לרמה שנבנה פילוסופיות משחק שמבליטות את הייחודיות הישראלית שלנו. אז לסיכום, כדי לעשות את קפיצת המדרגה הזאת, מצד אחד אנחנו צריכים לעשות אישור קו ולהתחיל לעבוד בצורה יותר שיטתית ועקבית ולהבין שיש כאן עניין של ניהול תהליך ארוך טווח. ומצד שני, אנחנו רוצים להבליט את הייחודיות הישראלית, השילוב של השניים האלה ביחד יכולים להקפיץ אותנו למעלה. בקריאה האקדמית אונו, אנחנו מפעילים את ה... יש לנו תוכנית ה-MBA בהתמחות בניהול ספורט, ועל זה אנחנו מדברים. אני מזמין את כולם לקחת חלק בתוכנית הזאת ולהיות שותפים לקפיצת המדרגה המיוחלת בספורט הישראלי. תודה רבה.